אהובי וידידיי, קיבלתי היום מכתב מהרב פלדמן, סגן ראשי הישיבות, חבר מועצת גדולי התורה בארצות הברית, יהודי צדיק וקדוש. שם הוא מסביר מה קרה לעם ישראל בשביעי לעשיר. כך אומר הרב פלדמן, בשם האלוקים, לא כנבואה, אלא מתוך דברי התורה. במשך למעלה מ-75 שנים יצרתם מדינה על אדמתי, מערכת חינוך, מכונים למחקר מדעי, תעשייה, מסחר, חקלאות וסגסוג כלכלי. אבל השמטתם אלמנט אחד מהמדינה שלכם. השארתם אותי בכוונה מחוץ לתמונה. האומה היהודית הייתה התקווה שלי לאנושות. מכיוון שהעם היהודי הוא חיוני לביצוע תוכניותיי לעולם הזה, שמרתי עליהם והגנתי עליהם לאורך הדורות מפני אומות העולם שביקשו לטרוף אותם. אבל החלטתם לסכל את התוכניות שלי. החלטתם להשתמש בארצי כדי להפוך יהודים לאומה כמו אומות העולם. רציתם שיהודים ישכחו שהם נועדו להיות אומה קדושה. ניסיתי שוב ושוב להזהיר אתכם מפני רוע דרככם. שלחתי לכם את מלחמת יום הכיפורים, את הטילים של סדאם חוסיין, האינתיפאדה, התקפות הטילים בעזה ועוד מסרים שונים כדי להראות שאינכם יכולים לבנות אומה יהודית ולהשאיר אותי בחוץ. אבל אף אחת מהעזרות הללו לא הועילה. כן, הייתי מודאג יותר ביום הכיפורים האחרון הזה. עשרות מאזרחיכם הפריעו לתפילות, בחבטות, דחיפות, צעקות. התחלתי לפחד שאולי תאבדו לי לנצח כאומתי, לכן החלטתי להעיר אתכם בהלם עוצמתי. רציתי שתבינו שעד כה הייתם מצליחים במלחמותיכם ובבניית ארצי, לא בגלל פיקחותכם או צבאיכם, אלא בגלל ששמרתי עליכם והענקתי לכם הצלחה. רציתי שתראו שכאשר הסרתי את תמיכתי לכם לרגע, חוכמתכם נעלמה והצבא שלכם נפל לרסיסים. זו הייתה מכה של אהבה שנעשתה ביום שמיני עצרת שאותו יעדתי לחגוג אתכם כעם שלי. אתם הילדים שלי שאני אוהב ללא גבול, אבל נאלצתי להביא את האסון הזה עליכם כדי לגרום לכם להבין שנטיתם מהדרך. We'll be right back.